שאלה, נפתח בשאלה. מי יודע איזה גודל נושאת המטוסים של משיח? כן, יחזור על השאלה, משיח צדקנו יהיה נושאת מטוסים? איזה גודל היא תהיה? מה אתם אומרים? קטנה, גדולה, שהיא יכולה גם לעוף באוויר? רבנו הקדוש אומר שמשיח יכבוש את כל העולם ללא יריית כדור אחת. כן? המשיח יכבוש, כן, בהבל פיו ימית רשע. כמו שדיברנו פעם שעברה על הפה הקטן הזה שיכול לחולל פלאות. דיבר איתי אחד החברים השבוע, אמר לי, מנחם, למה אנחנו כל כך קטנים בעצמנו? הרי רבנו אומר בתורה ב' בליקוטי מוהר"ן, אני אקריא לכם, הוא אומר, כי עיקר כלי זינו של משיחה הוא התפילה. עיקר הכלי זין של משיח הוא התפילה. ורבי נתן בקיצור ליקוטי מוהר"ן השלם כותב, עיקר כלי הזין של איש הישראלי הוא תפילה. זאת אומרת, לא רק של משיח, גם של כל אחד מאיתנו זה התפילה. יש לנו פה כוח עוצמתי, יש לנו פה נושאת מטוסים, יש לנו פה מסוקים, אפאצ'ים, קלאצ'ים, יש לנו פה את הכל בתוך הפה הזה. אז הוא אמר לי, תגיד לי, למה אנחנו לא מתפלאים שיש שם שמד, שיש שם רעידת אדמה? כן? אמרתי לו, וואו, זה גאוני, נכון? למה אנחנו לא מתפללים שיש שם רעידת אדמה? למה להיכנס עם כוח צבאי וחלילה עכשיו, כן, לא יודע, שחיילים ייפצעו, דם יהודי ישפך? כמה כואב להשם יתברך, כמה כואב להשם יתברך שכל דם של יהודי נשפך, כן? נקום נקמת דם עבדיך השפוך, אנחנו מתפללים על זה, השם תעשה נקמה בהם, כן? אם היה עם מי לדבר, מלא, אבל אין עם מי לדבר. פראי האדם, אין עם מי לדבר. צריך שם לעשות שם השמד, זהו, לגמור, למחוק. לבקש מהשם נקמה, שהעזות וקדושה שלנו תתעורר ולבקש מהשם יתברך. השם תן שם מכת בכורות, תן שם מכת בכורות, אבל לא רק לבכורות, שם תכלול, תעשה להם מבצע את כל המשפחה. את כל המשפחה תגמור אותם בבת אחת. אתה רוצה לעשות צונאמי, תעשה צונאמי. אתה רוצה להוריד עליהם מבול, הנה פרשת נוח, מבול, להטביע אותם, גם טוב, הכל הולך, ריבונו של עולם. אז אחרי שהוא זה, התחזקנו עוד כמה יהודים להתפלל באמת שיש שם רעידת אדמה, להתפלל שיש שם רעידת אדמה. היום אני פוגש יהודי, הוא אומר לי, כן, אתה יודע שהיה אתמול ברעידת אדמה באיראן? אמרתי לו, אתה רציני, אני מתפלל על זה כבר כמה ימים. הוא אומר לי, כן. הוא אומר, וואו, אני כל כך שמח לשמוע, ריבונו של עולם, תודה, שימחת אותי. תודה, אתה משמח אותי, שאתה שומע את התפילה, ובאמת זה יכולים לפעול פה עם הפה הזה. עם הפה הזה יכולים לפעול את כל הפעולות שצריכים לפעול. אז אני מחזק אתכם ואת עצמי, רבותיי, שנתפלל על זה. השם, תעשה רעידת אדמה בעזה. יש להם מנהרות תת-קרקעיות, יש להם כל מיני עניינים, הנה, אין בעיה. ומי שרוצה אחרי זה, חלילה, כן, להלביש את זה בדרך הטבע, כן, אנחנו מאמינים בני מאמינים, כן, הקושייה על מי שלא מאמין, אנחנו מאמינים בני מאמינים, אין טבע. אין טבע, יש השם יתברך, והוא בורא ומנהיג לכל הברואים, והוא לבדו עושה ויעשה לכל המעשים. כן, וכמו כן, ונכון, מי שרוצה להלביש את זה בדרך הטבע, להגיד, ריבונו של עולם, תשמע, אנחנו רוצים גילוי, רוצים מכת בכורות, רוצים משהו שלא יגיד, תשמע, אבל אם אתה עדיין רוצה לאפשר את הבחירה, אז תן את זה ברעידת אדמה, ואז אנשים יגידו, תשמע, לא, זה באמת היה שם רעידת, אין בעיה. אבל אנחנו מאמינים ולבקש את זה מהשם יתברך. השם תן שם רעידת אדמה, תריד אותה מלמטה, ורק את החטופים שלנו בדרך נס תחזיר הביתה, בפשיטות. איך אפשר לעשות את זה? אתה גדול. לצעוק אליך, כן? אליך זעקו ונמלטו. לא צריכים עכשיו, איך תעשה את זה? תעשה את זה, תחזיר אותם, תושיע אותם, תן שם מכת חושך, הם פתאום יצאו. זה אפשרי, זה אפשרי. אבל אנחנו קטנים בדעתנו, אני קטן בדעתי, שאני לא מספיק מאמין בכוח של התפילה. לכן אני מחזק אתכם ואותי להתפלל על זה. לבקש את זה מהשם יתברך. השם תעשה שם רעידת אדמה. השם שהחטופים יחזרו הביתה בניסים ונפלאות, פתאום איכשהו ככה, לא בדרך הטבע. מי שירצה להלביש את זה בדרך הטבע שילביש, אבל אנחנו מאמינים, כן, שיהיה לכל החיילים, כל כוחות הביטחון, כל מי שנפצע שלח לו רפואה שלמה. אנחנו מדברים, אנחנו מתפללים. וכן, כי עיקר כלי זינו של משיח, העיקר כלי של איש הישראלי זה תפילה. אז אני מחזק אתכם ואותי להתפלל על זה חזק, שהשם יעשה בהם נקמה ולא ישאיר אף אחד. דיברתי עם איזה יהודייה אחת, אז הצעתי לה את הרעיון הזה, היא אמרה לי, נפלא מאוד, ואני אומר לה, אחרי זה נלך לשטח את עזה. היא אומרת לי, עזה? מה זה עזה בכלל? אף אחד לא יכיר שהיה עזה. עזה, מה זה? עזה? איזה זיכרון רחוק מאומם, אין, לא יהיה, לא קיים. רק להתחיל להאמין שאנחנו פועלים בתפילה שלנו ולהיזכר כמה ניסים ונפלאות כבר ראינו עם הפה הקטן הזה שהתפלל אליך
כן, האוזניים הגדולות האלה, בלב הגדול הזה, שמעת אותנו, ברחמך הרבים, שמעת אותנו, והקשבת לנו, ומילאת את משאלות ליבנו. אז בפרט עכשיו שאנחנו מבקשים ממך, שלך כואב יותר מאיתנו, על כל שריטה בציפורן, על כל שערה שנופלת מכל יהודי לך, כמו שכתוב במדרש, שאתה לוקח כל טיפת דם ושם את זה פה על הלב שלך, ומחכה ליום, לנקום בהם, לנקום במי שעשה רע לבנים שלך, מי שעשה רע לעם שלך. אז אני מבקש ממכם וממני לבקש להתפלל על זה חזק. מי שלא יכול הרבה, שיתפלל קצת, ייקח אפילו דקה, ויכניס עוצמה בתורת שם. תעשה רעידת אדמה בעזה, תעשה רעידת, שימותו שם כל שונאי ישראל, כל מבקשי רעתך, שימותו, ריבונו של עולם, לבקש את זה, למחוא כפיים, להמתיק את זה, לבקש את זה בכוח התקשרות לרבנו, בכוח הצדיקים הגדולים. בעזרת השם נזכה לראות, לשפשף את העיניים ככה, לשפשף, וואו, זה קרה. וכן, ואחרי זה מי שירצה להלביש את זה בדרך הטבע, אין שום בעיה. יש בעיה, אבל אנחנו, ברוך השם, מאמינים אבא, שזה אך ורק ממך, אין עוד מלבדו.